יש דברים שרואים רק מלמעלה. יש דברים שרואים רק עם ניסיון וחוכמת חיים. לדעת לראות את הנולד ולתכנן לטווח רחוק. עכשיו זה הזמן שלכם. זה הזמן לרכוש דירה ולגור בפרויקט צרפתי סנטרל בראשון לציון. מתחם המגורים צרפתי סנטרל ממוקם במרכז ראשון לציון, בסמוך לרחובות המרכזיים הרצל ורוטשילד. המתחם כולל את צמד תאומי סנטרל ומגדל ביאליק. כאן, ממש מתחת לבית, תוכלו ליהנות מקרבה למוסדות חינוך ותרבות, שירותי קהילה ומסחר. תהנו מקרבה להיכל התרבות, לבתי קולנוע ולבתי קפה. תוכלו לערוך קניות במרכזים המסחריים הסמוכים, לגשת לבנק או לקופת החולים. לחיות במרכז העיר וליהנות משקט ושלווה. כדיירים בפרויקט, תהנו מביטחון מלא העובר דרך הלובי המפואר וקומת חנייה פרטית ומאובטחת. חברת ניהול תפעיל חדר כושר משוכלל בו תוכלו להתאמן כל יום ותדאג כי איכות החיים שלכם תישמר. הדירות בנות 2.5, 3, 3.5 ו4 חדרים נהנות ממפרט עשיר ואיכותי. בצרפתי סנטרל אתם נהנים מכל העולמות. גם לחיות ממש במרכז העיר וגם ליהנות מאיכות החיים הטובה ביותר. יש דברים ששווה לתכנן מראש, לחכות וליהנות מהטוב ביותר.